וזאת שכנתנו הטובה, הקרובה ביותר. צבי חזקאלי, למה? כן, זו שאלה גדולה, יש לה כמה סיבות. לפני כן נזכיר מה מאפיין את הקרירות הזו. זה קודם כל הפיגוע שהיה לפני שבועיים, ניסיון הפיגוע, מטען הצד לעבר שיירת הדיפלומטים, או הכתבה הזו שפורסמה בארץ שמדדה כמה פעמים ראש הממשלה ביקר בירדן וכמה בכלל יש ביקורים מדיניים, מצאנו שבאמת יש שוג של כיפרון. מה, הירדנים עודדו את הפיגוע? לא, אני אומר, זה מאפיין הלך רוח בתוך ירדן, תעוזה, אומץ, ברור שהירדנים חוקרים, אבל אני מנסה לראות מה קרה עם ירדן. ההתקררות התחילה הרבה לפני. נכון, וגם מזה שנה, שנה וחצי, הירדנים לא נותנים לכל מיני משלחות של מטיילים, של עיתונאים, להיכנס ולעשות את מה שמכונה מסמלי הנורמליזציה. גם את זה הם מונעים. זה ניתן קצת תמונת מצב. יש עוד תעשיות ישראליות. אז רגע, עניין הכלכלה הוא דבר שהכי פחות נפגע מכל הדברים, אבל קודם כל נלך פחות או יותר למה הביטויים של הקרירות הזו. אז קודם כל, תנועת האחים המוסלמים והכוח הגדול הזה, בחברה הירדנית, הוא זה שתומך ומריץ ודוחף כלפי בית המלוכה, כלפי הממשלה, את העניין הזה שצריך כבר לעשות משהו, לבטל את הסכם השלום, להוציא את השגריר, ההפגנות הללו מול השגרירות, בעצם ההעלאה של כל בעיה פנימית בירדן כבעיה של השלום עם ישראל ושהשלום עם ישראל גרם, מזכיר לנו את מצרים אגב, לא בשנים האחרונות אלא בעשור הראשון שלאחר הסכם השלום, והבעיה היא שלפחות האחים המוסלמים הללו, הנה כאן הישבת בפרלמנט לסלק את השגריר הישראלי, מצליחים לתעל את הבעיות החברתיות שלהם שם כפלסטינים, כחמאס, כאנשי חמאס שלא רוצים את בית המלוכה באמת בפורמט כמו שהוא שם, מתעלים את זה כנגד ישראל, וזה אלמנט ראשון שאני מנסה לפתוח לכם, לפענח לכם את השאלה מה קורה ביחסי ישראל ירדן. אז קודם כל הנה לדוגמה רעיון שאין מה לעשות, המלך לא יכול למנוע ברשת לוויינית, איש אחים מוסלמים מדבר וגם רומז ככה לשלטון הכופר שיש בירדן, הנה. الحقيقة إن عاجلا أو آجلا لابد أن يكون جهاد ولا بد أن يكون قتال بيننا وبين اليهود. اليهود الآن يهددون الأردن، كل الأردن يهددون، العراق يهددون، سوريا يهددون، الجزيرة العربية. لذلك الآن على الحكومات لا يجوز وضع هذه القيود والسدود أمام شعوبنا. شعوبنا مقاتلة تريد أن تقاتل عدوها. صحيح أنه في نوع من السكون الآن، لكن تحت السكون براكين، هذه البراكين انثارت والله ستعصف بجميع المتآمرين وستكنس اليهود معهم من فلسطين الى الابد. מי הם קושרי הקשר? אלו שיש להם שלום, כנראה בית המלוכה, וזה נאמר באלג'זירה, רשת אלג'זירה, זה לא איזה ערוץ, משהו שגם המלך עוצר מאוד את אלג'זירה, אבל אין מה לעשות, השיח הזה יוצא החוצה. עוד דבר אחד, זה גם על הלחץ ברחוב, שכל הפגנה שרואים אותה באמן, מצליחה להגיע לכיוון הזה של השגרירות הישראלית, הנה אחת מהם בשבוע שעבר. זה סוג הלחץ, השגרירות בירדן, לפעמים איך שהשגרירות מתנהלת, זה גם אינדיקציה לסוג היחסים. בשנתיים האחרונות, השגרירות הישראלית בירדן, באמן, מתחילה להיראות כמו זו במצרים. יעד מבוצר, 600 מטר, אי אפשר להתקרב, כל הרחובות סגורים, ביתו של השגריר, באמת באחת השכונות, הופך להיות מטרד לכל השכנים, בדיוק מה שקורה במצרים. עכשיו, למה, עוד למה, אחד, אני אנסה לענות לכם, וזה הרציונל הירדני. יש רציונל לבית המלוכה שבא ואומר, אני מסתכל על המצב, אני רואה עופרת יצוקה, אני רואה חמאס בעזה, אני יודע שהרחוב שלי הוא פלסטיני, קו נטוי חמאסי, ולכן אני חייב להראות התקררות עם ישראל. מה גם שזה לא יעלה הרבה, זה לא מסכן את הדברים האמיתיים. כלכלה ואסטרטגיה. אסטרטגית, הירדנים סמוכים על ישראל. זכור לכם מצבים שהכיסא של אביו של המלך עבדאללה חוסיין התנדנד, ואז ישראל שם איכשהו עזרה. יש מעין קשר של שתיקה בדבר הזה. כי בוא ניקח דוגמה, תהליך השלום. שתמיד אומרים, תהליך השלום צריכה להיות מדינה פלסטינית. הרי בית המלוכה האשמי לא רוצה גבול עם הפלסטינים. תחשבו שיהיה גבול עם המדינה הפלסטינית בבקעת הירדן. איך תרגיש ירדן? אבל כלפי חוץ, הם מדברים גם על זכות השיבה, מדברים גם על גבולות 67, אין להם ברירה. תראו ללחצים הללו. אם היית ככה שואל את יסודי סודות, את המלך המקיפים, את המלך,
האם הם רוצים שתוקם מדינה פלסטינית, או שישראל תמשיך לשלוט ב... המקסימום הוא היה מעלה, מוריד אבק מתוכנית הקונפדרציה, אם אתם זוכרים. כן. משהו נשלט שלא יכול להתפתח צבאית, ובעיקר לא יכול לזלוג פנימה. המלך קורא נכון את כל התהליכים, זה החוכמה שהמלך חוסיין הותיר לו, לראות את התהליכים עוד קודם. הוא רואה מה קורה ברצועת עזה, הוא רואה מה קורה לרחוב רעב. $1,500 תלג לנפש. ירדן הוא אחת המדינות העניות במזרח התיכון, למרות שבית המלוכה עם אוריינטציה אמריקנית, נפתח עכשיו לאיראק, יש לו הסכמי סחר חופשיים, וגם הסכמים מאוד יפים איתנו, וסחר, היקף סחר לא פשוט איתנו. עדיין המלך יודע שיש סוג של חומר נפץ בירדן, והוא חייב לנטרל אותו כבר כמה צעדים אחורה, וזו הסיבה. קחו דוגמה שהכל מונחה מלמעלה, ולכן הקרירות הזו, אם ירדן מונחית, מצד המלך עבדאללה, אני רואה את זה בשיח של העיתונאים, אני רואה את זה במאמרים, וגם על אנשי שלטון שפעם חתמו הסכם שלום איתנו. בתקופת השלום איתנו, עם ישראל, ראש הממשלה היה עבד אל-ראוף רוואבדה. ותראו איך הוא מדבר ברשת אל-זג'ירה, כשהוא נשאל, עם מי עשיתם הסכם, והוא חייב לתרץ את זה, לתת את המס שפתיים הזה לרחוב. הנה. ישראל ג'סם סרטני, מלמוטפק עלי. ג'סם סרטני עדתן, בתוואג'הו, بأحد سبيلين إذا كنت تملك القوة تمارسه بها لاجتذاث هذا السرطان إذا لم تكن تملك تلك القوة بتحاول تحجم هذا الخطر إلى حين تملك القوة لاجتذاثه إخ مي شختام عليها بو بإسرائيل بكير كل ما شكرى إما ملك حسين وإما إما إيروا إما נערות מנהריים בבית שמש, הוא יזם את הכל. למה הוא מדבר כך? הוא מדבר כך כי בעצם בית המלוכה הירדני מבין שיש תהליכים שאי אפשר להתנגש עם הרחוב. צריך קצת ללכת ולהקצין. יש מגעים דיסקרטיים בין... בוודאי. עוזי ירד היה פעמיים השנה. כן, אני מדבר על האוליגרכיה הישנה הזאת שחתמה איתנו להסכם שלו. אתה מדבר על בדואים, בדואים ו... כן, מי שמחזיק זה אלה ששולטים בממלכה. המלך חסר מגיע לכנסים. הם מגיעים אלה, יש אירועים שככה אינטימיים שנפגשים. כן, כן. הירדנים... פועלים אחרת בכלי תקשורת. אין הוויה תקשורתית מפותחת ירדנית. הם לא מפתחים את זה באלג'זיר. הם לא רוצים להיות שותפים. הם אנשי מאחורי הקלעים. ולכן הביקורים הסודיים תמיד היו עוד מאז, עוד מקדמת דנה, מתחילתו של הבית השמי. ולכן בחוגים הללו זה קיים, זה בסדר. שם הם אומרים, אנחנו בסדר, הכל בסדר. פה נכנס עניין הכלכלה. אז איך אתה מסביר באמת שבכלכלה אתה אומר שאין שינויים? יש שינוי. יש ירידה של 20% בהיקף הסחר שלנו עם ירדן. רק בחודשיים האחרונים. בחודשיים האחרונים, היקף הסחר שלנו היה $132 מיליון עם ירדן. למה? כי בירדן יש גם את עניין המפעלים וכוח העבודה הזול. ירדן היא גם הדלת שלנו לאיראק, כי אין מה לעשות, לא אומרים את זה, אבל הרבה סחורות עוברות, גם דלק, מנמל חיפה וכו'. עוד משהו אחד, הכלכלה הירדנית זה הבסיס, ולכן המלך עבדאללה הוא מערבי לצורך העניין, הסכמי סחר חופשיים, הקוויז, האזורי סחר החופשיים בינינו לבין ירדן, ולכן זה עדיין מטופח. זה לא מיליארד דולר לשנה, כמו בשנים שעברו, אבל זה פחות ב-30%, וזה נשמר. את זה הוא יכול להסביר יותר טוב לירדני. מה הוא אומר להם בפרלמנט? זה ההתחייבות שלי מתהליך השלום, ולכן אני חייב למלא את זה. אני לא יכול לשבור הסכמים, ולכן כולם נשארים סביב. היה מפעלי טקסטיל הישראלים בירביד. זה אזורי תעשייה שלמים, זה מתחמים שלמים. ומה? יש שם שומרים ששומרים? יש שומרים, וגם אזור... ואין התקלות כוחנית. אתה לא שומע על זה כלום, מלבד איזה חשיפה בעיתונות שהיה... זה גם לא כדאי להם בירביד, זה מפרנס את תושבים. עוד דבר אחד, פובליציסטים. מה שראינו בירדן, ראינו השבוע במצרים, מאמר באל-אהרם, על מאיר דגן שהוא סופרמן הישראלי. פעם היינו רואים את זה בירדן, לא עוד. ותראו איפה אנחנו רואים את הפובליציסטיקה לטובת ישראל, דווקא במפרץ. שימו לב לפובליציסט הקוויתי הזה, איך הוא מדבר כלפי ישראל. הנה. مقالك العاصف الذي كتبته إبان الحرب على غزة والذي كان عنوانه بالكيماوي يا أولمرت حبيت أعطيهم من نفس الكاس اللي شربونا إياه هو شعار الفلسطينيين الذي رفعوه أيام الغزو العراقي للكويت و 450 ألف كانوا عندنا بالكويت عايشين فلسطينيين وفجأة انقلبوا علينا 450 ألف قنبلة موقوتة تحدثت في مقال عن ضرب القيادي في حماس نزار ريان ألم تندم حتى الآن لا على لا هذا؟ حرب إسرائيل تقتل مقاتلين في الشارع يقاتلون في غزة ماذا يفعل القيادي في منزله ما هو مات في منزله بين زوجاته ماذا يفعل مقاتل الفلسطينيين اللي في الخارج يعني نص مصيبة الفلسطينيين اللي بالداخل اللي تحت الاحتلال هم أكثر من ناصر صدام حسين
פעם היו שומעים את זה בירדן. הוא מדבר על 92, על מלחמת המפרץ הראשונה, הכיבוש... פעם היו שומעים את זה בירדן, היום רק במקומות כמו כווית ובמקומות אחרים. אבל כולם דואגים מהדאגה האיראנית, כולם. אבל זו הרציונל של המלך עבדאללה, לטייל את זה אלינו. אלו הדברים. תודה רבה. שלום לך, חבר הכנסת ניצן הורוביץ. אתה הוא אחד היוזמים, היוזם העיקר.